איך שהוא אמר את זה, ישב, עברה איזה מסעית, העיף אותו לתוך בוץ. ולך שהוא בטוח שאין לו מזל, ישב העיף אותו לתוך בוץ. אמר, אה, איזה מזל גרוע. איך שהוא אמר את זה, פתאום הקרקרה הזאת עוברת, אומרת, אנחנו מתנצים שפגענו בך, כך מטבע זהב. אמר, אה, הנה, יש לי מזל, יש לי מזל. מה עשה גרגמל? הלך לעיר, לתכנן מה הוא רוצה לקנות. במטבע הזהב, עכשיו פתאום עמדה שמה איזמרלדה, המכשפה אחרת, אמרה, אני רוצה להוציא מגלגמל את המטבע הזהב. אמרה, איך אני צריך להוציא מגלגמל את המטבע הזהב? היא לקחה צפרדע שלה, באה לגלגמל ואמרה לו, תקשיב, אני יכולה תמורת המטבע הזהב לתת לך צפרדע. סופר לה, מה אני אשים צפרדע? אמרה לו, תקשיב, אל תעדת, שאני לא רוצה להגיד בכל, בוא תשמע בשביל שזה צפרדע מיוחדת, אתה מלטף אותה שלוש פעמים, מה שאתה מבקש מתגשם. איכשהו שמע את זה, ישר לקח את הצפרדע, ונתן לה את המטבע הזהב. עכשיו, היא הלכה עם המטבע זהב, והוא נשאר עם הצפרדע, ואז הוא אומר, רגע, איזה טיפש אני, מה עכשיו אני אעשה עם הצפרדע הזאת? אולי היא עבדה עליי. איכשהו חושב מפה לשם, משם לפה, הצפרדע התחילה לברוח לו. התחילה לברוח לו הצפרדע, אז הוא רודף אחרי הצפרדע, רודף אחרי הצפרדע, רודף. עכשיו, מה שקרה, רק נקווה שאני זוכר את הסיפור. מה שקרה עכשיו בסיפור, זה שבבוקר, איך שהתחיל הפרק, או לפני כל הסיפור, איך שהתחיל הפרק, הבוקר דרדסה בה, הכובע שלו התלכלך. היה לו כובע שהתלכלך. ואז הוא הלך לחיית שיטפל לו בכובע, שיסדר לו את הכובע. שיסדר לו את הכובע, זה גם כן קרה בו זמנית. עכשיו, דרדסה בה, פתאום מגיע לכפר, כי הוא חזר לקחת את המשקפת, הוא הלך לקוסם כדי לתאם איתו שהם קובעים שעה להיפגש ליד ההר געש, לצפות. הוא חוזר לכפר, הוא רואה אין בכפר אף אחד. ואז הוא אומר, רגע, איפה כל הדרדסים? ואז הוא הולך ורואה אותם ליד העץ המשאלות. ואז הוא אומר, למה אתם עושים פה? אומרים לו, זה עץ משאלות שמגשים לנו משאלות. הוא אומר, למה אתם מקשקשים? הוא לא מגשים לכם שום משאלות, זה רק צירופי מקחים. ואז הוא אומר להם, הנה אני אוכיח לכם. הוא אומר להם, אם העץ הזה מגשים משאלות, שאני אהפוך להיות צפרדע. הם פחדו, אמרו לו, לא, אל תגיד. אמר להם, אם העץ הזה מגשים משאלות, שאני אהפוך להיות צפרדע. הוא אמר להם, הנה, אתם רואים? אני לא צפרדע. טוב, חזרו לכפר. עכשיו, מה שקרה, זה שדרדסבא הלך לדרכו, לקח את המשקפת שלו, והלך לפגוש את הקוסם השני כדי לראות איתו את הרגש מתפרץ. עכשיו, מה שקרה זה שפתאום הצפרדע שברחה מגלגמל נכנסה לכפר, והוא, החיית שתלה את הכובע של דרדסבא בחוץ לייבוש, הצפרדע נכנסה לתוך הכובע של דרדסבא, ואז פתאום הדרדסים רואים, רגע, הנה צפרדע עם הכובע של דרדסבא, אז כנראה שזה דרדסבא הפך להיות צפרדע. אז הם אמרו, אוי ואבוי, אנחנו הזהרנו אותך שעץ המשאלות הזה, למה ביקשת להיות צפרדע, אחרי את הצפרדע? ואז החכם, איך קוראים לחכם? זה שחושב שהוא הכי חכם? ברוח. אז ברוח אמר, אל תדאגו! דרדסה בידה על מי לסמוך, השאיר אותי פה בכפר, שאני אוכל לחשף אותו בחזרה להיות בן אדם. להיות דרדס. ואז הוא לקח אותו לחדר כשפים, ואז הוא מתחיל לרסס אותו, ואז במקום להיות צפרדע הוא הופך להיות עכבר, במקום זה הוא הופך להיות זה. הכל חוץ מאשר דרדסה. מפה לשם, משם לפה, הצפרדע, בסוף, אחרי כל הכישופים, הצפרדע חזרה להיות צפרדע, לא צריך להפוך אותו לדרדסבא, אבל וואלה, זה דרדסבא, כישוף רציני, נהיה צפרדע, אפשר צפרדע. הצפרדע ברחה, התחילה לברוח, כי היא ברחה מגלגמל, היא התחילה לברוח, ואז איכשהו היא נפלה לתוך מלכודת של גלגמל. עכשיו, הדרדסים היו בטוחים שזה דרדסבא, עכשיו הם רדפו אחרי הצפרדע, ופתאום רואים שהצפרדע נמצאת אצל גלגמל. אז מה הם עשו? אמרו, אנחנו עכשיו נחלץ את דרדסבא בציפורניו של גלגמל, וזה בכלל... מה זה מסרח יש לו ככה? אין מושג, אני לא יודע, הוא מחליף כובע. זה טוב. או שלא ראים. לא יודע, לא משנה. לא, מעניין לי, מה לא טוב? אין לי שמץ, בוא נתקדם לסיפור. בכל מקרה, אז גלגמל לוקח את הצפרדע לבית, הוא אומר, מצאתי את הצפרדע, והוא כמובן מאוד שנא אותה, שהיא זה. אז גם עכשיו הדרדסים עוקבים אחרי גלגמל לבית שלו כדי לחלץ את דרדסבא, שהם חשבו שעברו את דרדסבא. עכשיו, מה קורה? גלגמל אומר, טוב, אולי עכשיו אני אנסה להגשים את המשאלה שלי. הוא מלטף את הצפרדע ואומר, הלוואי שאני אתפוס את כל הדרדסים. איך שהוא אומר את זה?
הדרדסים פותחים את הדלת, אומרים לו, תשחרר את הדרדסי הבא. כאילו, הוא אומר, בא, הנה, גשמה לי משנה, איך שביקשתי את הדרדסים, ניתן את הצפרדל, יהיו הדרדסים. אז הוא תופס את הדרדסים, תופס ומנסה להכין אותם כמובן לארוחה. בסדר? אז כבר זורק אותם לזה, סיפור. ואז, מה שקורה, שכשהוא מתחיל לתבלן את הדרדסים, מתחיל לתבלן אותם, פתאום נשפך לו מלח על השולחן, אז גרגמל אומר, אוי, זה מזל רע שנשפך לי מלח. אז הוא אומר, רגע, אבל אם אני אקח את המלח ואני זרוק אותו מאחורי הגב, זה יביא לי מזל טוב, כי יש לזה, אם זורקים מלח מאחורי הגב, זה מזל טוב. מה שהוא עושה, הוא לוקח את המלח, זורק אותו מאחורי הגב, איך שהוא זורק אותו מאחורי הגב, פתאום הר געש מתחיל להתפרץ, ואז מתחיל בבית לקחות לו כל מיני, הוא פתאום מתחיל לחוות רעידת אדמה, וכל הבית מתהפך. עכשיו, הוא היה בטוח שזה בגלל שהוא זרק את המלח. אז זה לא זרק את המלח, זה בגלל שהייתה רעידת אדמה, מהר געש. ואז הר געש מתפרץ, ונחרב לו הבית, והדרדסים בורחים, ולפני שהם בורחים, הם גם מספיקים לחלץ את הצפרדע, כדי שגם הצפרדע תברח איתם. בכל מקרה, איכשהו הם מצליחים לברוח מגרגמל, את הבית שלו נחרב מהר געש, והם לא מוצאים את הצפרדיה. בקיצור, הם התאבלו, אמרו, דרדסבא כנראה מת, לא הצלחו לחלץ אותו מת. הולכים לכפר, בוכים, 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 בוכים. ואז פתאום מי חוזר מהזה? דרדסבא. ואז, אומר להם, מה אתם בוכים? מה אתם בוכים? אז הם אומרים, לא, דרדסבא, חזרת, חזרת, היית צפרדיה. הם אומרים, מה זאת אומרת חזרת? מה אתם מתכוונים? לא, כי היית צפרדיה, אבל הוא אומר, לא הייתי צפרדיה בכלל, הייתי עכשיו בכלל, הייתי ב... הייתי בתצפית ההרגש. ואז הם בעצם מבינים את, את העניין. עכשיו, מה המוסר השכל? המוסר השכל כמובן ברור, ולכן לא נגיד את המוסר השכל.